שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 בינואר, יום שלישי. אז ככה, הירח עדיין בשור, הוא עובר היום לתאומים, אבל הוא מתחיל את הבוקר במשולש לשמש, שזה הרבה אנרגיות טובות, אנרגיות של שיתוף פעולה, אנרגיות שאנחנו יכולים להשתמש בהן יופי בעבודה שלנו, אנרגיות שיכולות לקדם דברים. ואז הירח כבר עובר לתאומים בשעה 12 בצהריים, הופך אותנו אולי קצת לפטפטניים וחסרי סבלנות מהרגיל, עוברים מדבר לדבר יותר במהירות. הלילה הוא רגיש, יש מרובה לנפטון ואז 150 למרס, זה כבר זמן מאוד מאוד רגיש, אנחנו צריכים להיזהר ככל שהערב הופך ונהיה לילה, יותר לשים לב אל עצמנו ואל התגובות שלנו. אני רוצה לדבר על זה שמרקורי שנמצא בנסיגה, כרגע נמצא בשמיים במרובה לאורנוס. זה זמן שקודם כל... התקשורת שלנו יכולה להיות יותר חסרת סבלנות, פתיל יותר קצר. אנחנו צריכים להיזהר היום מחיכוכים, אנשים חסרי סבלנות מאוד להיזהר בכבישים ולהיזהר מפציעות. נראה שלאנשים אין סבלנות היום. אז לשים לב לזה. וזה מתחבר לנו עם זה שמרס עדיין בא השמיים במשולש לנפטון, אספקט שקורה לכולנו, לאמץ דרך פעולה יותר רוחנית בכל מה שקשור לצ'קרות התחתונות שלנו בזמן הזה. ויכול להיות שהרבה מכם מרגישים שדווקא הווייסס שלנו, המקומות שבהם אנחנו מרגישים יצריים ונמוכים מדי, נוגעים בנו יותר בימים האלה. אלו אתגרים, אתגרים של כולנו להשתפר. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין, להתראות.